כולנו מכירים את החנות הקטנה והישנה שהייתה כמעט חלק מהנוף שלנו עד שנעלמה ממנו. אסי חיים, יוצר וצלם, החליט לעקוב אחר עסקים בטעם של פעם. בבלוג שלו, בלוג המורדים, הוא מביא את סיפורם ההיסטורי. רפי ברבירו שלנו הצטרף אליו. כבר שנים שאסי חיים משוטט עם מצלמה ברחובות ומתעד בתי עסק נדירים בנוף התעשייתי של ימינו. בטח לא היה פה כלום, הכל היה פה חולות, לא? היו בתים כאלה קטנים. זה עכשיו מאוד חלש. למה? שאנשים לא תופרים? מביאים הכל מוכן מסין. האנשים האלה, בזה שהם לא במרוץ הזה של הקפיטליזם, יש בזה איזה סוג של אמירה, סוג של מרידה בשיטה הקיימת. שרואים אותך ורואים את ה... לאחר הצילום וקצת סמול טוק, הוא מעלה את התיעוד לבלוק שלו המורדים. ומקטלג את העסקים לפי שנת ההקמה. אתה לא יודע אם יש איזשהו מקום שהוא ותיק, אתה צריך פשוט, זה עבודת רגליים. וכשאני מוצא מקום כזה, אז זה דבר ראשון, אני נכנס וזה שיחה. אני בכלל לא מוציא את המצלמה. היה איזה חיית, למשל, לפני שבועיים, שהעליתי את התמונה ואת הסיפור שלו, קיבל מאות שיתופים והתקשר אליי בהתרגשות, שהגיעו אנשים ושמעו על זה באינטרנט. הוא לא יודע מה זה אינטרנט בכלל, אבל אתה יודע, אמרו לו ששמעו על זה באינטרנט והגיעו לתקן אצלו בגדים. בבתי העסק של פעם מרגישים היטב את צלקות הזמן, בצבע שדהה, בחלודה ובכתמים. מאיזה שנה אתם פה? 935. אבל את הטעם המופלא של הפחזניות בקונדיטוריית אלברט קשה מאוד למצוא בימינו. מי הקים את החנות? אבא שלי הקים את החנות, לא רק פה, בסלוניקי עדיין. הוא לימד אותך את העבודה? די, הוא לימד. לא למדתי בבית ספר. הכל מעשית, לא תיאוריה. מה זה נכון? זה טעים. מאיפה אתה בא? מרמת השרון. רמת השרון. באים אלינו מסין לקנות את זה. רבקה, תסתכלי אליי רגע. רבקה ויהושע כבר בדרך ליום הולדת 90, אבל עדיין מגיעים מדי בוקר מחולון לפלורנטין. מהסביבה אנחנו הכי מבוגרים כאן. הם לא יכולים לאכזב את הלקוחות הקבועים שמחכים לסנדוויץ' עם הדג המאושן, שיש כאלה שיאמרו שהוא הכי טוב בעיר. בטוח שינסו לחכות את זה באיזשהו שלב, והגיעו כאלה שיגידו, אנחנו עושים סנדוויץ' של פעם, ויקראו לזה המקום של פעם, או אני לא יודע מה. אני זוכר שפעם קודמת שהייתי פה, אמרתי שאת שמה בסנדוויץ'ים גם קצת מהנשמה שלך בכל סנדוויץ'. גם אהבה, אהבה. אהבה. עסקים אלו הם שמורת טבע בנוף הקפיטליסטי, שריד לימים תמימים יותר, לעולם שהולך ונעלם.